במצרים, אפילו לחייך היה מסוכן. והבוקר לא הרגיש כמו בוקר. הוא היה שריקה של שוט רחוק, חצץ מתחת לרגליים יחפות, ועיניים שמתרגלות לא להסתכל יותר מדי גבוה. בני ישראל למדו ללכת מהר, לדבר חלש, לצחוק בשקט, כי כל דבר שקצת מרגיש כמו חופש, נראה כמו טעות. ובתוך המקום הזה, עמרם ויוכבד ניסו לעשות דבר שנשמע כמעט אסור, לאהוב. לא חלום גדול, רק בית קטן של אנחנו, בתוך ים של הם. בהתחלה זה היה פשוט, ממש לא קל, אבל פשוט. שני אנשים שנפגשו באור הדק שבין יום ליום, הבינו שלפחות בתוך הלב עדיין מותר להם להיות אנושיים. בערב, כשהרוחות היו נרגעות לרגע, יוכבד הייתה יושבת ליד פתח הבית הקטן שלהם. עמרם היה חוזר מוטש, נראה שיש לו כתפיים שמחזיקות עולם שלם. היה היום יום קשה? היא שאלה, רק כדי לתת לו מקום לפרוק. עמרם הניח את הידיים על הברכיים, נשם בכבדות ואמר, היום היה מצרים. לפעמים אני שוכח איך נושמים בלי לבקש רשות, אני אומר לך. יוכבד התקרבה אליו. כאן אתה יכול לנשום, היא אמרה. הבית שלנו הוא לא מצרים. הוא הסתכל עליה, כמו מי שנזכר לפתע שיש דבר כזה, כאן. הזוגיות שלהם הייתה מרד קטן. מרד של ידיים שנוגעות בלי פחד. מרד של מבט שאומר, אני רואה אותך, גם אם העולם רוצה שנהיה שקופים. אבל מצרים לא אהבה מרידות, אפילו לא שקטות. השמועות על הגזרות, על קשיחות, על עולם שנהיה יותר אכזר מיום ליום, חלחלו גם אליהם. ככל שבחוץ נהיה יותר מכביד, עמרם נסגר יותר ויותר. ערב אחד, יוכבד הרגישה בזה. הוא נכנס הביתה, והשתיקה שלו הייתה כבדה יותר מהאבק שעל בגדיו. עמרם, היא אמרה בזהירות, מה קרה היום? הוא לא ענה מיד, הוא פשוט הביט בקיר, כאילו הוא מחפש שם תשובה. אני לא מפחד מהעבודה, הוא אמר לבסוף. אני מפחד מהעתיד. יוכבד התיישבה מולו. איזה עתיד? הוא חייך חיוך קצר, אבל עצוב. עתיד שילד יכול להיוולד אליו. יוכבד מצמצה. ילד, היא חזרה. למה אתה אומר את זה ככה? כאילו זה סכנה או משהו. עמרם נשם עמוק. כי זאת סכנה, הוא אמר, והקול שלו רעד. את רואה מה קורה סביבנו. אנשים נשברים, משפחות נמחצות. ואני לא רוצה להביא נשמה קטנה לעולם שמלמד אותו לפחד. יוכבד הרגישה כאילו מישהו קיבה אור בתוך החדר. אז מה אתה אומר בעצם? היא לחשה. שאנחנו לא נבנה כלום ביחד? עמרם הוריד מבט. אני אומר שאני לא מסוגל לשאת את המחשבה שהאהבה שלנו תביא כאב למישהו אחר. אני לא יודע אם זה אומץ או פחד, אבל זה יושב עליי כמו אבן. יוכבד ניסתה להתקרב אליו, אבל הוא התרחק חצי צעד, לא דווקא ממנה, אלא מהרעיון של אהבה. עמרם, היא אמרה בקול שנשבר קצת, הבית הזה, זה הדבר היחידי שנותן לי כוח, וזה בדיוק מה שמפחיד אותי, הוא ענה. כי מצרים לא תשאיר לנו אפילו את זה. השתיקה שאחר כך לא הייתה שתיקה רגילה, זו הייתה שתיקה של החלטה שמתקרבת. כעבור ימים ספורים, הוא אמר את זה בפשטות, כאילו מנסה שלא להישבר תוך כדי. יוכבד, אנחנו צריכים להיפרד. יוכבד קפאה. להיפרד, היא חזרה, כאילו המילה לא נכנסת לפה שלה בכלל. ממני, למה? הוא הרים אליה מבט עייף. לא ממך, הוא אמר מהר. מהפחד, מהאפשרות. אני לא יודע איך להגן על מה שיקר לי, מפני החיים פה במצרים. אתה חושב שאתה מגן עליי בזה שאתה הולך? היא שאלה. אתה יודע מה נשאר לי כשאתה הולך? רק מצרים. עמרם פתח את הפה, אבל לא יצאו מילים, רק נשימה כבדה וכואבת. יוכבד קמה לאט, והעיניים שלה הבריקו מדמעות שניסו שלא לפרוץ. אם אתה הולך, היא אמרה, לפחות תגיד אמת. זה לא כי אין אהבה, זה כי אתה מפחד שהאהבה תעלה לנו ביוקר. עמרם עמד בפתח הדלת,
הסתכל אחורנית אל יוכבד ולחש. כן. המילה הקטנה הזאת חתכה לה את הלב יותר מכל נאום. הפרידה שלהם לא הייתה דרמטית. לא היו צעקות ברחוב, רק דלת שננעלה בשקט, ותחושה שהעולם נהיה קר יותר. הזמן עבר, ובמצרים הזמן לא מרפא, הוא רק שוחק עוד יותר. הימים חזרו על עצמם, עבודה קשה, עייפות, שקט כפוי. יוכבד חיה, אבל משהו בה הפסיק לשמוח. הלב שלה הפסיק לשיר. בלילות היא הייתה שומעת צעדים מחוץ לבית, וכל פעם הלב שלה קפץ לשנייה. אולי זה הוא. ואז שקט, ושוב מצרים. בתוך עצמה היא דיברה איתו, כאילו הוא יושב ממש מולה. אתה לא רצית להביא ילדים לעולם אכזר, אבל אתה השארת אותי בעולם האכזר הזה לבד. היא ניסתה לשנוא אותו כדי לשרוד, אבל לא הצליחה, כי האהבה אמיתית לא הופכת לשנאה כל כך מהר, היא פשוט הופכת לכאב. וגם עמרם, הוא לא נהיה חזק יותר אחרי הפרידה, הוא רק נהיה ריק יותר. הוא היה הולך בין אנשים ורואה זוגות שמנסים לשמור על משהו קטן, ומבין שמה שהוא עשה אולי נראה הגיוני, אבל הוא לא מרגיש חי. ויום אחד, בסוף יום עבודה שהיה דומה לכל שאר הימים, הוא ראה זוג מבוגר, מחזיק ידיים בחשאי מאחורי הקיר. לא רומנטיקה, פשוט הוכחה שאפשר להתעקש להיות בני אדם. הוא חשב לעצמו, אהבה צריכה לקרות דווקא במצרים, דווקא כי זה מסוכן, אחרת הביסו גם את רוחנו, ולא רק את גופנו. ובערב אחד, כשהשמש שקעה בצבע אדום חלש, עמרם עמד מול הבית של יוכבד. הוא לא ידע אם לדפוק, הוא לא ידע אם הגיע לו להיכנס, אבל בסוף הוא דפק, רק פעם אחת, בשקט. הדלת נפתחה, ויוכבד עמדה שמה, רזה יותר, העיניים שלה היו גדולות יותר, שקטה אבל לא שבורה. הם הסתכלו אחד על השנייה זמן ארוך. באתי, עמרם אמר לבסוף, והקול שלו היה שבור. באתי כי לא הצלחתי לנשום בלי כאן. יוכבד לא חייכה מיד. ואיפה היית כשאני לא הצלחתי לנשום? היא שאלה. לא בכעס, אלא בכאב טהור. עמרם הוריד מבט. חשבתי שאני עושה את הדבר הנכון, הוא אמר. חשבתי שאם אני עוצר את הכל, אני מונע כאב. אבל גיליתי שכאב לא נעלם, הוא רק משנה צורה. והצורה הכי גרועה שלו היא להיות בלעדייך. יוכבד נשמה עמוק, כאילו מכריחה את הלב שלה לא לרוץ עליו מיד. אז למה חזרת? היא שאלה. מתוך פחד או מתוך אהבה? עמרם הרים אליה מבט. מתוך אהבה, הוא אמר. כי הבנתי משהו. המרד היחידי שיש לנו מול מצרים, זה לא להפסיק לאהוב. העיניים של יוכבד התמלאו דמעות שהיא ניסתה להסתיר. הכאב להיות בנפרד היה קשה מדי, היא לחשה. ואז נשברה עוד טיפה. קשה מדי לשנינו. עמרם מושיט יד, אבל עצר לפני שנגע בה. כאילו מבקש רשות מחדש. יוכבד לקחה את היד שלו, והמגע הזה היה חם כמו אש. אש שחוזרת אחרי חורף ארוך וקר. אש שמחממת ואוהבת. הם לא דיברו הרבה באותו הערב. הם פשוט ישבו, קרובים אחד לשנייה. שומעים את העולם בחוץ, ואומרים בלי מילים, אנחנו עדיין כאן. בימים שלאחר מכן, האהבה ביניהם פרחה, כאילו חיכתה רק לזה. כמו שני אנשים שמצאו מים אחרי בצורת ארוכה. יוכבד חזרה לחייך, אבל בתוך החיוך ישבו צלקות. ועמרם, הוא לא הפסיק לפחד, אבל הוא לא ברח עוד. ואז הגיע היום שבו יוכבד הרגישה שמשהו בה השתנה. לא רק העייפות, לא רק העומס, אבל משהו חדש, עדין יותר. בלילה היא ישבה מול עמרם, והלב שלה דפק מהר. עמרם, היא אמרה. הוא הרים אליה מבט מיד. מה קרה? יוכבד לקחה נשימה עמוקה, כאילו היא עומדת לומר את המילה הכי מסוכנת במצרים. אני חושבת שאני בהיריון. לרגע, הזמן פשוט עצר. עמרם לא שמח מיד. הוא פשוט נשם, ונראה כמו מי שמקבל משקל כבד לידיו. בהיריון, הוא לחש. יוכבד הנהנה.
עיניה היו לחות, כן אהובי, בהיריון. עמרם קם, הסתובב בחדר, נראה מוטרד, אבל אז חזר אליה. אני שמח, הוא אמר, והקול שלו קצת רעד. אבל אני גם מפחד. אני מרגיש אשם על הילד הזה, שעוד לא נולד בכלל. יוכבד אמרה מתוך הבכי, גם אני. השמחה שלי גדולה, והחרדה שלי לא קטנה. אבל לפחות אנחנו לא לבד. עמרם קרא ברך מולה, לקח את פניה בעדינות בשתי ידיים ואמר, אני לא מבטיח לך עולם טוב, אבל אני מבטיח לך בית טוב, מקום אחד שבו מצרים לא תיכנס. יוכבד עצמה עיניים, והדמעות שלה ירדו בשקט. זה כל מה שרציתי, היא לחשה. לא שננצח את החיים במצרים, רק שלא ניתן להם לנצח אותנו. עמרם הצמיד את מצחו למצחה, כמו תפילה בלי מילים. הם לא ינצחו, הוא אמר. האהבה שלנו הביאה חיים. גם במצרים, האהבה שלנו תביא אור. יוכבד חייכה, סוף סוף, חיוך מלא של שמחה. ובחוץ, מצרים נשארה אותה מצרים. אבל בפנים, שני אנשים החזיקו זה את זו, והחליטו יחד. גם אם העולם הזה אכזר, האהבה שלהם תהיה חזקה. מה שהם לא ידעו, שהאהבה הפשוטה שלהם תתחיל שרשרת אירועים שתוציא את עם ישראל מעבדות לחירות.